בליקוטי מורן, תורה א', רבנו אומר שהיצר הרע יש לו בבחינת ערמומיות, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. הערמומיות שלו שהוא משקר אותנו, הוא מטעה אותנו. אחד הדברים שהיצר הרע מטעה אותנו, זה שהוא גורם לנו לפחד מלהכיר את האמת בתוכנו. כביכול הוא לוחש את זה בתוכנו, הוא מכניס לנו בתוכנו הרגשה. אם אתה תדע את כל האמת על עצמך, אז אין לך שום סיכוי. ובאמת התשובה היא בדיוק הפוך. התשובה זה שאני כן אדע את האמת על עצמי, ואני אדע שיש לי מידות לא טובות, שאני אדע שיש לי תאוות של העולם הזה, ואני לא אפחד מהם, אלא אני, את כל מה שאני רואה בתוכי, לעלות לשיחה עם הקדוש ברוך הוא, לבוא לפני הקדוש ברוך הוא ולספר לו, בורא עולם, יש לי כעס, יש לי כבוד, אני אוהב כבוד, אני אוהב ממון, אני נמשך אחרי התאווה הידועה, שאדם יפתח לפני הקדוש ברוך הוא את כל האמת שיש בתוכו, ויבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא. צריך לדעת שזה נקרא דרך התשובה הפנימית והאמיתית. האדם שיהיה חזק בנקודה הזאת, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לאדם לצאת מכל המידות הלא טובות שלו ומכל התאוות של העולם הזה. ואף על פי שהרבה פעמים האדם יראה כביכול זה מתגבר עליו עוד יותר, לא לפחד מזה. העיקר זה שאנחנו אמיתיים ומעלים את זה לבורא עולם. בסופו של דבר, בוודאי ובוודאי שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו. השורש של העבודה הזאת, להיות אמיתי עם עצמנו ולעשות וידוי, לא וידוי ממה שכתוב, ודאי שצריך לעשות גם וידוי מה שכתוב, אלא אנחנו עושים וידוי גם ממה שאנחנו מזהים בתוכנו. זאת אומרת, אנחנו מזהים בתוכנו את כל המידות, את כל התאוות, כל אחד מה שיש בתוכו, ומעלים את זה לפני הקדוש ברוך הוא. זה התשובה הכי עליונה ומעולה שיש, שאדם מזהה בתוכו את החסרונות והוא בא לפני הקדוש ברוך הוא. באמת את העבודה הזאת צריך לעשות כל השנה, כל יום. רק שורש העבודה הזאת לקבל כוח לכל השנה, זה נמשך מעשרת ימי תשובה יום הכיפורים. עשרת ימי תשובה פותחים את הדרך הזאת. זה נקרא תשובה פנימית. ותשובה פנימית פירושה שאנחנו מזהים בתוכנו את המידות הלא טובות, את התאוות המיותרות, ואנחנו מעלים את זה בשיחה, בתפילה ובקשה לפני הקדוש ברוך הוא. ורבי נתן כותב בליקוטי הלכות יסוד וכלל גדול מאוד. אדם שילך כל ימי חייו בדרך הזאת, בוודאי שיזכה לתשובה שלמה. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.